לכולנו יש קול בראש שכל הזמן מדבר איתנו. לפעמים אנחנו בתקשורת טובה איתו, ואז אנחנו ברגיעה, מרגישים מאוזנים, אבל רוב הזמן אנחנו במצב של מאזינים מהצד. אנחנו נותנים לו להשתלט ועושים מה שהוא אומר לנו. בדרך כלל, הקול הזה מתקשר למשהו שלילי. למה? כי זה קול הישרדותי. הוא רוצה לשאוף לכמה שפחות. כמה שפחות לצאת מאזור הנוחות, כמה שפחות להתאמץ, כמה שפחות. בגלל הקול הזה, אנחנו נוטים די בקלות לדחות דברים, וזה פשוט דופק אותנו. עכשיו, הקול הזה הוא בסך הכל הוא קול טוב, הוא לא רוצה להזיק, לפחות לא במודע, אבל בטווח הארוך הוא עלול להזיק ומאוד. מה אם היינו יותר בשליטה על הקול הזה? מה אם היינו יותר במודעות? אז היינו מצליחים לכוון אותו בצורה כזו שהוא ישרת אותנו במקום לפגוע בנו, ואז הרווח הוא כולו שלנו, גם בטווח הקצר ובעיקר בטווח הארוך. עכשיו, יש מיליון דברים שאפשר לעשות כדי לשלוט בקול הזה. בתכלס, כדי להגיע לשליטה מספיק בשלב ראשון לעשות דבר אחד, אבל להתמיד בו. כשאנחנו חוזרים על אותה פעולה, שזה בעצם מחשבה ואז ביצוע, אנחנו יוצרים הרגל. הרגל אומר לגוף, זה לא דורש הרבה מאמץ. וככה אנחנו מביאים את הגוף, את הקול הזה, למצב של כניעה לרצונות שלנו, למצב שאנחנו שולטים בו ולא הוא שולט בנו. אז קבלו אחלה של טיפ. כל עוד אפשר. בכל פעם שאתם נתקלים במצב בחירה להשתמש במעלית או במדרגות, תבחרו מדרגות. וכשיופיע הקול בראש ויאמר, מה עכשיו, איזה מדרגות? אז אתם תענו לו, כן, מדרגות. כל עוד אפשר. כי יבוא יום ובאמת לא תוכלו לעלות במדרגות. אז כל עוד אפשר, עולים במדרגות. יש כמה השלכות מרחיקות לכת לגבי עלייה או ירידה במדרגות במקום שימוש במעלית. דבר ראשון, אתם מבהירים לגוף שאתם שולטים. אתם גורמים לו להבין שאתם לא קורבנות או איזה עלה נידף חסר עמוד שדרה, אלא אתם קובעים. אתם אלה שמקבלים את ההחלטה. ברגע שתסיימו לעלות או לרדת את המדרגות, גם אם תרגישו אולי בהתחלה דפיקות לב או את ארוחת הצהריים עולה לעיכול חוזר, אתם תרגישו סיפוק, אתם תחוו הצלחה קטנה. הסיפוק הקטן הזה מחלחל. והוא מתחיל ליצור שרשרת תגובות שיובילו אתכם עם הזמן לשפר את הביטחון העצמי, את הדימוי העצמי, יפרישו הורמונים חיוביים בגוף שלכם, ייצרו תחושת מסוגלות ועוד ועוד ועוד. וזה קורה גם אם עליתם כולה 3 מדרגות. הדבר השני, זיכרון רגשי מתבטא בסיטואציות קשות. ההצלחה הקטנה שבה אתם החלטתם שאתם עולים, למרות שהכל ניסה לשכנע אתכם לוותר, יש לה השפעה. ההשפעה הזאת תבוא לידי ביטוי במצבים מאתגרים בחיים, למשל כשתתמודדו עם חרדות ומחשבות טורדניות, או כשתצטרכו לקבל החלטות משנות חיים, או כשתתמודדו עם קשיים בזוגיות, קשיים בהורות, או כשתצטרכו ללמוד נושא חדש, ועוד 1001 אפשרויות שיקרו לכם בהמשך החיים. אם תתמידו בתהליך של לבחור במדרגות במקום במעלית, למרות שממש לא בא לכם באותו הרגע, אתם הרגלתם את הקול הזה להבין שהוא צריך לעשות מה שאתם אומרים, וההשלכה לכך תבוא לידי ביטוי בסיטואציות הרבה יותר מורכבות. הדבר השלישי, בריאות. עלייה או ירידה במדרגות משפיעה לחיוב על שיפור הרכב הדם, שזה רמת הכולסטרול או רמת הסוכר, שיפור תפקוד מערכת שלד שריר, שיפור מערכת הלב, שיפור מערכת הנשימה ועוד ועוד שיפורים. ככל שתתמידו, ככה תרוויחו יותר. אז לסיכום, תסתכלו על הטיפ הזה כעל כלי אדיר לניצחון. עם הזמן יש מצב שתגיעו לשלב בו אתם מרגישים ממש לא נעים עם עצמכם אם תוותרו על עלייה או ירידה במדרגות, וטוב מאוד, אתם אמורים להתבאס, כי ויתרתם לעצמכם, כי נכנעתם לכל. אם זה יקרה, תעשו תיקון כבר בהזדמנות הקרובה הבאה ותבחרו במדרגות. כל עוד אפשר.